אחמד הייתה אישה קטנה ומגעילה, בלי שיניים, בלי שערות, פרצוף מלא מוגלה. ויום אחד נמאס לו כל לילה להקיא, אז הוא אמר אני הולך לחמאס, אני רוצה להיות שהיד. הלך אז לחמאס, התחיל באימונים, איך לזרוק פצצות ולהרוג קצת יהודים. חשב שאם הוא יתפוצץ ברחוב חתיכות בגן העדן הוא יקבל 70 דולות. בסוף בתל אביב הוא התפוצץ ברחוב, במקום בגן העדן הוא הגיע לגיהנום. אותו בסיר של זפת שמו אז השדים, הדליקו אש מתחת ובישלו לו את הביצים. בלילה הם הביאו לו 70 בתולות, בלי שיניים, בלי שערות, כאלה מגעילות. ואחמד אז בתוך הסיר התחיל לבכות, מי שהולך להיות שהיד הוא כנראה